לי נתנו קופסה עם בינגו, סוקס ומאפין. בחלק האחורי של הקופסה כבר מראים לנו שזה גרסת קזינס. זאת אומרת שבינגו זאת אחות הקטנה של בלואי, סוקס ומאפין זה הבני דודים שלהן. דמויות נראות די מגניב, אני אוהבת גודל שלהן, אני אוהבת פלסטיקיות שלהן. ובואו נפתח אותם. מאחורה יש סלוטייפ, ועכשיו בזהירות פותחים את הקופסה. שתסתכלו איזה זנבים מגניבים. לעומת רוב הדמויות בסרט, סוקס הולכת על 4 ולא מדברת. סוקס בכלל הכי מתאימה להיות כלב של כל בובה אפשרית. בואו נסתכל על מאפין ובינגו. מבחינת איך שהן עשויות, אין להם יותר מדי הבדל. אנחנו פשוט מזיזים אותן ככה והן יושבות. דמויות סופר מגניבות, אני מאוד מאוד שמחה שקיבלתי אותם לסקירה. לקנות בובות בלואי מהסרטון הזה או בובות אחרות מעניינות אפשר